הלאה חברים יקרים, כאן שוב אייל ימיני מרימקס סנטר, ואנחנו נמצאים עכשיו עם ליאל חיון שלנו. והחלטנו לעשות משהו דווקא יחסית מעניין. בתהליכי המחירה של כל סוכן נדל"ן, יש הרבה מאוד שאלות שלפעמים באותו רגע, באותה נקודה, אין לנו את התשובה עליהן. אז עכשיו אנחנו נדבר את השאלות הספציפיות האלו, מה קורה כשיש התנגדויות מסוימות, מה קורה כשאנחנו מבצעים איזשהו סדר פעולה מסוים, והדברים האלה לא עובדים, איך כדאי לבחון את הדברים, איך כדאי להסתכל עליהם, איך כדאי לטפל בהם. אז מה נשמע ליאל קודם כל? בסדר גמור, איך אתה יאל? מעולה, מצוין. הכל טוב? מצוין. יאללה, מגניב. תקשיב רגע, כן. היו לי כמה שאלות, אמרתי אני חייבת לשאול אותך. עכשיו, בדרך כלל אני מנסה לקבוע פגישות דרך שיחות טלפון, ולפעמים אני נתקלת בקשיים. ורוב הפעמים שאני לא מצליחה לקבוע זה כי אנשים אומרים לי, דברי איתי עוד מעט, דברי איתי שבוע הבא, אני לא יכול עכשיו, בואי נדבר אחרי זה. מה עושים בסיטואציה כזאת? זאת אומרת, את מדברת בעצם סיטואציה שבה את מדברת בטלפון עם איזשהו לקוח פוטנציאלי, והלקוח הזה אומר לך, תקשיבי, דברי איתי בעוד שבוע, כי. כן. לא משנה איזה סיבה. אפשר לפרוס פה מניפה של סיבות. אני כרגע עסוק, יש לי כרגע קונה על הפרק, זה לא זמן טוב, אני רק יצאתי לשוק, כל מיני דברים מהסוג הזה. עכשיו צריך רגע להבין את המהות של שיחת טלפון כדי לטפל בדבר כזה. אוקיי. אף אחד לא ירצה להיפגש איתך אם אין לו סיבה מספיק טובה להיפגש איתך. וכאן אנחנו נכנסים לתמונה. מה זה אומר? תחשבי, מה זה מצריך מאדם להיפגש איתך בעצם? זה מצריך ממנו לפנות את הזמן. נכון. בדרך כלל זה אחרי יום עבודה, נכון? בדרך כלל אחרי שהוא מגיע מאיזשהו יום עמוס כזה, כנראה שיגעו אותו. בכלל לא רוצים לשמוע. נכון, וכנראה גם שיגעו אותו איזה 3,500 מתווכים לפנייך. לכן אני צריך ליצור סיבה, זה נקרא עיקרון הסיבתיות, אוקיי? צריך להבהיר ללקוח למה כדאי לו להיפגש איתי, אוקיי? לצורך העניין הרמתי את השיחת טלפון, אייל ימיני מרימקס, התחלתי איתו את התהליך של תיאום פגישה בטלפון, ואז הוא אמר לי, תקשיב, לא מתאים לי. למה לא מתאים לי? כי אני כרגע חדש בשוק, אוקיי? עכשיו אני צריך להבין איך אני מעביר לו את המסר. איך אני הופך את זה מ"אני חדש בשוק" ל"כן, אני רוצה להיפגש איתך". אחת מהטכניקות שאני לפחות משתמש בהן בשיחת טלפון, זה אני יוצא רגע את התסריט, אני יוצא מהתסריט עצמו, ואני מתחיל לדבר ללקוח בצורה מאוד פרסונלית. רוצה שרגע נעשה איזשהו משהו קטן? יאללה, מגניב. לצורך העניין, אני לא רוצה להיפגש. לא רוצה להיפגש? כן. למה בעצם יאל? בוא תשתף אותי, מה הסיבה? אוקיי. תשמעי, אני רק חדש בשוק. אוקיי. רק עכשיו יצאתי לשוק. אני רוצה לנסות כרגע לבד. תני לי את הזמן שלי, נעדכן אותך. תהייתי בקשר בעוד שבועיים. הבנתי. ופנו אליך כבר אנשים, היו קונים, היו הצעות, טלפונים? היו קונים, היו הצעות, היו טלפונים. אני רוצה כרגע לעשות לבד, אני מרגיש שאני צריך את הזמן הזה בשביל עצמי. ואיך זה התקדם איתם? היה איזשהו תהליך, משהו, או יפה. ככה רוב רובו המוחלט של המתווכים יטפלו בדבר הזה. אוקיי. בוא נעשה את זה רגע הפוך שנייה. יאללה, מגניב. לא היה לעזוב, אני רוצה לנסות לבד, ותן לי את הזמן שלי, ועזוב, תקשר אליי עוד שבועיים. אוקיי, זאת אומרת שאת רוצה לעשות לבד, למה את מתכוונת? שאני רוצה למכור לבד. אוקיי, מה זה אומר אבל, למכור לבד? שאני לא רוצה מתווך. כי מה? כי אני לא רוצה לעבוד עם מתווכים. תחזור אליי עוד שבועיים, זהו. אוקיי, לא רוצה לעבוד עם מתווכים, כי מה יקרה בעצם בתהליך עצמו? תגידי, כמוכרת נכס, מבחינה רעיונית, בסדר? לא תרצי שניפגש, אנחנו לא ניפגש. מבחינה רעיונית, לא נראה לך יותר הגיוני שטקטית תפרסי את הנכס לכמה שיותר אפיקים? מה זאת אומרת? זאת אומרת, ככל שיותר קונים הכירו את הבית, מטבע הדברים, תקבלי יותר הצעות מחיר, מה שיוביל אותך באמת לשלוט בתהליך. זאת אומרת, בסוף יהיו לך מספר הצעות מחיר בעת ובעונה אחת. תחליטי מי מתאים לך להתקדם, ומשם תרוצי. עכשיו, הטיימינג של תחילת השיווק הוא מאוד חשוב. אין לי בעיה לחכות איתך את השבועיים האלה, אבל זה שבועיים ימים שאת מפספסת, שיש הסתברות שאני או אחד מהקולגות שלי נוכל להביא קונים. אם אתה רוצה תביא קונים, אין לי בעיה. באהבה, ברגע שתחליטי שאת רוצה שאנחנו ניפגש, שאני אראה את הבית, אני מבין בכלל מה מדובר, אני אשמח להניע את התהליך. עכשיו, אם אני ידע נניח בשבועיים הקרובים כן להביא קונה כזה, זה משהו שישרת אותך או לא? ישרת. אוקיי, בשביל הדבר הזה שווה לך להיפגש איתי או לא? אם אתה רוצה, יש לך את כל הפרטים במודעה, יש לך את כל התמונות. אני יכול לשאול אותך שאלה אמיתית. נו. בינינו עכשיו. נו. יש מישהו שיכול באמת לדעת איך הדירה שלך נראית, באמת להכיר, רגע, באמת לדעת איך הדירה שלך נראית, באמת להכיר אותך ומה שחשוב לך,
על ידי שיחה של 2 דקות בטלפון ועל ידי צילום של תמונות, אני לא יודע לעבוד בצורה כזאת, אני מקצוען. אני נפגש עם האנשים, אני רואה את הבית, אני מסביר להם את הקונספט שלנו. מתאים לך להתקדם קדימה באהבה. עכשיו, אני לא אומר לך בואי תחתמי על משהו, או בואי תשלמי לי משהו, או בואי תתני לי משהו. סך הכל, פגישה, כוס קפה, אני ואת, מקסימום זה יצליח. fair enough? fair. יופי. עכשיו, בסיטואציה הזאת בעצם יצרתי מצב שבו כדאי לה להיפגש איתי, כי אני אומר לה בעצם, תראי, בסוף הראייה שלך היא שיהיו כמה שיותר אנשים שיכירו את הבית, אוקיי? אז זה יצר אצל איזשהו צורך מסוים. היא אמרה, רגע, דקה, נכון, הגיונית, כדאי שכמה שיותר אנשים יכירו את הבית שלי. זה ההיגיון, אומר מאחורי הדבר הזה. עכשיו, מה זה משנה אם אני נפגש עם מישהו כרגע ואני לא מתחייב אליו לשום דבר, אני לא נותן לו שום דבר, אני לא משלם לו שום דבר. אנשים לא נרתעים מזה. בוודאי, אבל אם אנחנו יודעים להעביר את המסר שבו, תשמע, הפגישה עצמה לא מחייבת, בואו נשב, נשתה כוס קפה, נקשקש קצת, נחליף כמה מילים, נראה לך טיפה מה אנחנו עושים, להפוך את זה להרבה יותר פשוט, הרבה יותר קליל, מבינה? אם היא תרגיש שהדברים הולכים להיות כלילים, ולא, תשמע, אני חושבת, להראות לך פרזנטציה, להעביר אותך תהליכי מחירה, ללמד אותך, להסביר, אין לאף אחד עצבים לשמוע את הדברים האלה, אני ואת יודעים את זה. לכן מאוד חשוב שכשאנחנו מעבירים את המסר לאותו לקוח, במיוחד בטלפון, ננמיך לו את הלהבות, אוקיי? ניתן לו שנייה. קליל, ספונטני. בדיוק, בוא, תזרום, לפעמים קצת... אני אביא את הכוס קפה. בדיוק, יפה מאוד. כן. אוקיי, עברנו את השלב של הטלפון, הגענו לשלב הפרזנטציה. דבר ראשון, נכנסים בדלת, זה הבית, אני לא חותמת על כלום. אוקיי. בסדר, רגע, שנייה, תוקפת ישר הבחורה. בוא, כאילו, איך מגיעים לזה? אז אני אקח את זה שלב אחד אחורה, ונחזור חזרה לשיחת הטלפון. בשיחת הטלפון חייבת להיות הבהרה לציפייה שלך מהפגישה. אוקיי? הציפייה שלי מהפגישה זה שאני מגיע לפגישה, אני מסביר לכם מה אני עושה, אנחנו נשב כמה דקות, אנחנו נדבר קצת, אוקיי? ומשם אנחנו נתקדם קדימה. אם תדעי להכין את הקרקע לפגישה עצמה, כשתגיעי לפגישה הם יבואו בציפייה מסוימת לשמוע אותך. אוקיי? זאת אומרת, תחשבי רגע שאת נכנסת לפגישה שהאדם יודע שאתה הולכת לשבת ולדבר איתו, האדם יודע שאתה הולכת להסביר לו ולהראות לו כל מיני דברים. שוב, גם כאן צריך להיות איזשהו עיקרון של סיבתיות, אוקיי? נניח חלק מהשאלות שאני ממליץ לשאול בטלפון זה, תגיד לי, יש לך עוד דירה בבעלותך, אתה בדק את הנושא של היטל השבחה, בדק את הנסח טאבו, בדק את התוכניות אם קיימות או לא קיימות. כל הדברים האלה יוצרים אצלו איזשהו תהייה, א' זה מצייר אותי כאיש מקצוע מאוד חזק, וחשוב לדעת את הדברים האלה. וב' הלקוח, המוכר, ששומע את הדברים האלה, חשוב לו לשמוע, האם יהיה לו היטל השבחה, האם הוא צריך לשלם איזשהו משהו, האם הנסח טאבו שלו כשר, בסדר? כל המכלול הזה ייצור אצלו גם צורך לשבת ולדבר איתך, להחליף איתך כמה מילים באמת. וואנס הגעת אליו הביתה, נכנס לבית, והוא מחכה ומצפה לפגישה הזאת ביודעין שאתם הולכים לשבת, אולי יזרוק לך את המשפט הראשוני הזה של, תשמעי, אני לא רוצה לחתום על שום דבר, אוקיי? לכן, הדרך להתנגד או לטפל בהתנגדות הזאת מתחילה בשיחת הטלפון. להבהיר ללקוח בצורה חד משמעית, אני מגיע לשבת, לדבר איתך, להראות לך מה אנחנו עושים כדי לקדם את זה, ומשם אנחנו נתקדם קדימה. זאת אומרת, לא לתת לו תחושה, אני בא, רואה את הדירה, הולך. כי אם אני אתן לו את התחושה הזאת, בדיוק, אם אני אתן לו את התחושה הזו שאני רק מגיע, רואה את הדירה כמה דקות והולך, הוא ירגיש שמה? בדיוק, ואז הוא יגיד, תשמע, בוא, תסתכל, סיבוב בדירה, קח את זה בחשבון, אני לא רואה שום, לא חותם על שום דבר, לא זה. אם הוא מצפה לפגישה איתי, יודע, מכין את עצמו, הכנתי אותו לפגישה, שאני יושב איתו, מדבר איתו, מחליף אותו כמה מילים. היה גם איזשהו מקרב מסוים בשיחה הזאת, איזשהו מערכת יחסים התחלתית כזו בשיחה הזאת, יהיה לי הרבה יותר קל בפגישה, להושיב אותם על פינת אוכל, או בסלון, או בכל מקום שנוח להם בבית, ולנהל איתם באמת שיח... אז הפתרון לזה שלא יחפפו אותנו בהתחלה, זה בסך הכל להסביר להם בטלפון שזה ייקח כמה דקות ונשב לשוחח. בדיוק. עכשיו, תתקלי בהתנגדויות כאלה בטלפון, שיגידו לך, לא, אני לא רוצה לשבת, אני לא רוצה לדבר, אני לא רוצה לזה. מאוד חשוב גם להעביר את הכוונות שלנו. תראה, אני תמיד אומר, שים כמה שיותר דברים על השולחן, בשיחת טלפון. להעביר לו את הכוונות, תקשיב, אני לא עובד בלבוא לראות דירות וללכת. זו לא העבודה שלי. העבודה שלי בסופו של דבר זה למכור נדל"ן, למכור דירות. אני יודע למכור דירות רק אחרי שאני מבין מה חשוב ללקוח שלי. אני יודע למכור את הדירות האלה רק אחרי שאני מבין את הצורך האמיתי שלך, שאני מבין את הדירה, וכדי שזה יקרה אני חייב לשאול אותך שאלות, אני צריך להבין ממך את התמונה. אין לי דרך בטלפתיה שתעביר לי את המסר הזה, אוקיי? וחשוב לי גם, לא פחות, גם להראות לך מה אנחנו עושים כדי לקדם את זה. יש הרבה שגם לא ירצו לשמוע את הדברים האלה. הם לא ירצו לשמוע רק אם אין להם סיבה. אם יש להם סיבה למה הם רוצים לשמוע את זה,
אז משמעו, נניח אתה תקבל ממני 2-3 טיפים על איך לעשות את הדברים בצורה הרבה יותר טובה, אוקיי? אתה תשמע ממני הערכת שווי נכס, היא אומנם היא לא הערכה שמאית, אבל הערכת שווי נכס של הנכס שלך ביחס לשוק. אתה תשמע ממני על עסקאות שביצענו פה, שהן עסקאות שאפילו עדיין לא מדווחות. אתה תשמע ממני על חתך אוכלוסייה מתאים לדירה שלך. אתה תשמע ממני איזה דברים יכולים כן לקדם את תהליך המחירה, איך להכין את הבית למחירה. בדיוק. אני רוצה שהוא ירצה לשמוע את הדברים. הוא רוצה לשמוע את הדברים, רק אם הוא מבין מה יוצא לו מזה. עכשיו שאלה נוספת. יש אנשים שאני מתקשרת אליהם מסחירויות, מלא אקטואלי, ואני שואלת אותם, הם רוצים להוציא את הדירה למחירה. שואלים אותי בטלפון כמה לדעתך אפשר להשיג שם. עכשיו, כל המטרה היא לקבוע איתם פגישה ולשבת איתם. וברגע שהם שומעים את המחיר בטלפון, כאילו זהו, הלך. אני מנסה להגיע איתם לאיזשהו, טוב, בוא כאילו נתייעץ עם האנשים שאני צריכה להתייעץ איתם, ונגיע לפגישה, אני אסביר לך הכל, כמה דירה שווה, באמת ללא עלות, הכי קל לדבר. ואז הם אומרים לך, ולא, אני לא רוצה למכור. מה עושים בסיטואציה כזאת? א', אם הוא אומר לך, לא, אני לא רוצה למכור, הוא כנראה לא רוצה למכור. אז אין לנו... זה סימון וי. אין לנו כל כך. אוקיי. כי בן אדם שמתעניין, יש שם איזשהו משהו. כשאת מתקשרת לאנשים אני מגדיר אותם מהחתך הלא אקטואליים, אז הם אנשים שלפעמים הנושא הזה של לדעת כמה הבית שלך שווה, יקרוץ להם רק כדי לדעת את זה. אז מבחינתך זה מבחן לקוח. זאת אומרת, אם הוא לא מוכן להיפגש איתך, אין לך פה מוכר. הבנתי. זאת אומרת, אם תחשבי שעכשיו התקשרת מישהו מההשכרות, שלום יוסי, מה העניינים, ראיתי שפרסמת את הדירה שלך להשכרה, לי קוראים ליאל, אני מרימקס, עשינו כמה עסקאות באזור שלך, מעניין אותך למכור את הבית, חשבתם על זה? הוא אומר לך, שמי, לא יודע כמה שווה הבית, אני אשמח לבוא לקפוץ, לראות את הדירה, להיפגש איתכם, צריך לכם דוח CMA מסודר, מפורט, ואז תדע כמה שווה הבית שלך. לא, רק בואי תגידי לי את זה בעל פה, לא, אני לא יודע להגיד את זה בעל פה, אני צריך לבוא לראות את הבית. מעניין אותך למכור או לא מעניין אותך למכור? אותו דבר גם בדור טו דור? אותו דבר גם בדור טו דור, חד משמעית. עכשיו, לפעמים את שותלת את הזרע בשלב מסוים, והוא ינבוט רק אחרי תקופה מאוד מסוימת. לכן מאוד חשוב גם א', לשמור בקשר עם הדיירים האלה, עם המוכרים האלו, גם אם הם עכשיו לא מוכרים, יכול להיות שהם ימכרו בעתיד, אוקיי? ולהיות איתם בתקשורת פעם ממש להכניס לטבלת הפולו-אפ שלך עוד סקטור של לא אקטואליים או לקוחות קרים מאוד, ותמיד לשמור איתם על איזושהי תקשורת. פתאום יש איזושהי הזדמנות באזור הזה, פתאום יש איזשהו פרויקט חדש באזור הזה, פתאום יש איזשהו שינוי תב"ע מקומי, פתאום כל דבר כזה יכול ליצור עוד אלמנט שבו את יכולה לשדר להם את הפולו-אפ הזה, אוקיי? שביום שבו הם יחליטו באמת למכור, הם יפנו אלייך. אז אני כן הייתי מעמיד את הלקוח הזה במבחן לקוח, ואם הייתי רואה שאין פה שיתוף פעולה מצד עניין של בוא ניפגש, אלא הוא רק רוצה לדעת כמה הדירה שלו שווה ושלום על ישראל, אז כנראה שהוא עדיין לא בשל למחירה. יכול להיות. מפה זה לטבלה ופולו-אפ. לנצח. ולנצח, בדיוק. אוקיי. ועוד שאלה. עכשיו הגעתי לפרזנטציה, בית של בן אדם, הכל טוב ויפה, שוחחנו, היה מקרב, היה טוב, והתחלתי להציג את הדברים. אתה יודע, הכי קליל שיש. בן אדם בא חותך אותי באמצע. נו, בוא נגיע לתכלס. נו, שמעתי את כל הדברים, הבנתי, בוא נגיע לתכלס. מה עושים בסיטואציה הזאת? טוב. בן אדם לא מוכן לשמוע. תראי, אני דוגל, בעולם הרפואה יש דבר כזה שנקרא רפואה מונעת. אוקיי. שהיא בעצם רפואה שבה אני מונע איזושהי בעיה שעלולה לקרום לאדם בעתיד, על ידי פעולות שהוא מבצע בטרם עת. אותו דבר פה, יש מחירה מונעת, אוקיי? זאת אומרת, למה בעצם בן אדם חותך אותך באמצע? כי מה קורה? הוא איבד עניין. זו הסיבה היחידה. אם זה היה מעניין אותו, וזה היה מדבר אליו פרסונלית, הוא לא היה חותך אותך, כי כשמעניין אותי לשמוע משהו, אני לא רוצה, אני רוצה להמשיך לשמוע אותו, נכון? אם הייתי יודע, נניח, שהדבר הספציפי הזה פותר לי איזושהי בעיה שקיימת אצלי, הייתי רוצה לשמוע את הפתרון לבעיה. לא שמעתי אף פעם בן אדם שיושב באיזושהי פגישה, נניח, ובמהלך הפגישה, אותו אדם שמעביר את המסר, אומר לו, תקשיב, זה הבעיה שיש לך, זה הפתרון שיש לי, והוא אומר לו, לא, עזוב, יאללה, תגיע לתכלס. כי הוא רוצה לשמוע מה הפתרון לבעיה שלי. הטכניקה, נגדיר את זה, הטובה ביותר לפחות שאני מצאתי אותה, זה להציף את הבעיות הקיימות אצלו. אוקיי? בעיקר בהתחלה. אתן לך דוגמה. ישבתי מוכר נכס,
ושאלת אותו את השאלות הנכונות בהתחלה, כל הבירור צרכים, כל הנקודות כאב, ובמהלך השאלות האלו הבנת שהוא, הייתה לו איזושהי עסקה שהתפוצצה לו. היה איזשהו תהליך עם מוכר, עם קונה אחר, והקונה הזה נפלה עסקה בגלל נושא של משכנתאות. הדבר הזה יכול מאוד לכוון אותי להעביר לו את המסר תוך כדי הפרזנטציה, אוקיי? להסביר לו, תקשיב, עד היום אתה עבדת בגישה כזו, אוקיי? שיצרה לך את הבעיה הזו. אוקיי? זאת אומרת, כל קונה שהגיע לך לנכס, לא הייתה לך שום יכולת לבדוק אותו, לא הייתה לך שום יכולת לדעת אם הקונה הזה יש לו אישור למשכנתא, אין לו אישור למשכנתא, הכסף שלו נזיל, לא נזיל, הכסף שלו תלוי באיזשהו גורם חיצוני, סבתא מאמריקה, קרן השתלמות בעוד חצי שנה, וכל מי שנכנס אליך לדירה, היית באיזשהו נעלם וסימן שאלה כזה, היה לו מעל הראש סימן שאלה לקונה שלך. מהיום, הסימן שאלה הזה יהפוך להיות סימן קריאה. למה? כי כל פעם שאני אגיע עם לקוח, יהיה לך איזשהו סטטוס מסוים על הקונה הזה, אם הוא מכר את הדירה, מה התקציב שלו, קיבל אישור למשכנתא או לא קיבל אישור למשכנתא, האם הדבר הזה, האם אותו קונה, רוצה לקנות את הדירה שלך פה, כי הסבתא שלו גרה ממול ועוזרת לו עם הילדים. כל הדבר הזה בסופו של יום נותן לך אינדיקציה הרבה יותר גבוהה על מה רמת הבשלות של הקונה הזה. האם היית מעדיף, אתה, כמי שכבר עבר תהליך של פיצוץ עסקה, שהוא תהליך לא נעים, אתה כבר נמצא בתהליך, בגלגל, אתה כבר שם, אתה אצל עורכי דין והכל, דקה 99 לא אישרו לקונה שלך לקוח, לא אישרו לקונה שלך משכנתא, אתה בבעיה. האם עצם העובדה שאתה מקבל סקירה מקיפה על כל לקוח כזה, וכל קונה שדורך אצלך בדירה, יש הסתברות מאוד גבוהה שיכול כן לקנות את הדירה שלך, גם ברמה המימונית וגם ברמה של הזמינות, אוקיי? האם זה משרת אותך או לא משרת אותך? אתה בעצם לוקח את הנקודת כאב שלו ולוחץ עליה. בדיוק, עכשיו. אתה נותן לו את הפתרון לזה. חד משמעית, הנקודת כאב הזו, אם אני לא יודע לדוג אותה בהתחלה, אז אני לא הפוך את הפרזנטציה לפרסונלית. עכשיו אותי, כאדם שהתפוצץ לו עסקה, מעניין אותי לשמוע איך המתווך שלי פותר לי את הבעיה הזאת, כדי שזה לא יקרה להבא. איך אתה מזהה נקודות כאב? שאלת שאלות בעיקר. אם אני שואל את אותו מוכר שאלה, כמו, תשמע יוסי, אתה ניסיתי להשיג אותך במהלך כל היום, ניסיתי להתקשר לך הרבה פעמים, כל פעם שהתקשרתי לך לא היית, דבר איתי בעוד שעה, דבר איתי בעוד שעתיים, אני עסוק כרגע, אני פה נשם. תגידי, מה קורה עם כל שאר שיחות הטלפון שאתה מקבל? מה תהיה התגובה שלו? לא יודע. תשמע, אני לא יודע, אני עסוק, אני כל הזמן בעבודה, אני כל הזה. ואז אני יכול לשאול אותו שאלה פשוטה, תגידי, אתה לא חושב שחלק מתהליך מחירה בריא זה לתת מענה לקונים שמתקשרים אליך? לא, מי שרציני זה. מה זה מי שרציני? אבל אם מי שרציני מתקשר אליך ואתה לא יכול לענות לו, אז הוא נשאר רציני רק בלעדיך. זאת אומרת, אז הוא רציני, אבל הוא יעבור הלאה לדירה הבאה. אתה מבין שאתה לא יכול לפספס קונים כאלה, כי אתה תפספס קונים כאלה, הם יפנו לאפיקים אחרים, ואז אתה נשאר תמיד מאחור. עכשיו, או שאתה מאמר בלוטו, או שאתה רוצה ללכת על בטוח. עכשיו, תראה, לפעמים אנחנו צריכים לדעת להגיד, לא ביכולתי לטפל כרגע, כי אין לי זמינות לזה. אם היום תשאל אותי אם אני רוצה לשפץ את הבית שלי, להתהפך העולם 4 פעמים, אני לא יכול לעשות את זה באופן עצמאי. אני יכול לחסוך כסף ועלויות ולקנות את החומר וללכת וללמוד ולעשות איך עושים את זה, אבל לא, אני לא זמין בזה. אני עובד מהשעה 9 בבוקר, מגיע למשרד, עד השעה 10 בלילה. מתי נספיק לעשות את זה? שישי שבת על חשבון הילדים שלי? עדיף שלא. אז אני אשלם עוד כמה גרושים האקסטרה לאיש מקצוע, שהוא יעשה בשבילי את העבודה, ואני אקבל מוצר מוגמר הרבה יותר טוב, ובזמינות הרבה יותר קצרה. עכשיו, מה אתה מעדיף? ברור, איש מקצוע. בדיוק, זאת אומרת, תמיד אני שם את ההגבלה הזו בין מה שקיים אצלך כרגע, מה אתה עושה היום, לבין האלטרנטיבה שלי, שזה הפתרון, אוקיי? אז אם אותו יוסי, אין לו את הזמינות הזאת לדבר בטלפון, צריך להעביר לו את הנקודה זה לא הגרלה, בסדר? בדיוק. הבית עצמו לא יענה לטלפון יספר על עצמו, מישהו צריך לעשות את זה. אם אין לך את הזמינות לעשות את זה, אולי כדאי שתסמיך מישהו לעשות את זה בשבילך. הבנתי. אוקיי. נשאל אותך עוד שאלות. עכשיו הייתי בפגישה. הם אומרים לי, תשלחי לי את המסמכים, אני אסתכל ואני אחזיר לך תשובה. עכשיו, ברור לשנינו שאני אחזיר לך תשובה, זה להתחמק בדרך אלגנטית, וסביר להניח שלא יצא מזה כלום. איך מטפלים בזה באותו רגע? תראי, א', לגיטימי והגיוני שכל אדם ירצה לקרוא על מסמך שהוא אמור לכתוב עליו.
אני צריך להבין את זה. צריך לזהות האם זה באמת אני רוצה לקרוא ולהבין מה כתוב שם, ואני רוצה להתקדם, או לחילופין מה, אני רוצה לנפנף אותך. אחת הגישות שאני מאמין בהן, זה, תשמע, זה 2 דפים. בוא נוציא אותם עכשיו, בוא נקרא אותם ביחד, אני ואתה. בוא נבין, אולי יש לך שאלות, אני לא אהיה לידך שתקרא אותם. אם יש לך שאלות, אני יכול לענות לך עכשיו על התשובות. בוא, אני אשלח את התפסים עכשיו, תפתח אותם רגע ליד הטלפון, נקרא אני ואתה, פסקה פסקה. אם יש פסקה שאתה לא מבין אותה, אני יודע להסביר לך עליה עכשיו. ואז אתה כבר מזהה אם זה רציני. בדיוק. אם אגיד לי, לא, תקשיב, אני רוצה שזה, אני רוצה שפה, אני רוצה ששם. אני אגיד, אוקיי, תראה. אם ההסכם עצמו היה אומר שאתה צריך לשלם לי עכשיו 100,000 שקל על החשבון, ואני מתקשר עליי לנצח נצחים, אז אני מבין את החשש שלך, אוקיי? אבל ההסכם עצמו שלו תאריך התחלה, תאריך סוף. הוא מותנה בכך שאנחנו נמכור את הדירה. אם לא מכרנו את הדירה, אין לו שום משמעות להסכם הזה. אז אם יש לך חשש מסוים, בוא תשתף אותי כרגע מה החשש האמיתי שלך, כדי שנוכל לנסות לעזור לך, אוקיי? ואם הוא לא משתף פעולה על הכוח שלנו? תראה, אם הוא לא משתף פעולה, אז א', כנראה המקרב לא היה מספיק חזק. שוב, אני מבין, דיברנו רפואה מונעת, כן. אז אני יוצר את הרפואה המונעת הזאת לפני. אם הוא לא משתף פעולה, כנראה שהמקרב לא היה מספיק חזק. אם הוא לא משתף פעולה, כנראה הוא לא מאמין במוצר שלי, לא עברתי את המסר כמו שצריך, על ידי בנייה של נקודות כאב. אם הוא לא משתף פעולה, אז כנראה שהכימיה בינינו לא תפקדה כמו שצריך, אוקיי? לא נתתי לו תחושה של ביטחון. אני רוצה לתת תחושה של ביטחון שאני פה כדי באמת לעזור לו. זה הרעיון. אי אפשר לעזור לבן אדם שלא מרגיש את התחושה הזו ממני. נכון. אוקיי? מקרב זה חשוב. וזה גם מבחן לקוח. דרך אגב, מבחן לקוח זה משהו שמאוד חשוב לשים לב אליו. מבחן לקוח זה לבוא ולהגיד ללקוח, תשמע, אין שום בעיה, בוא נעבור אני ואתה, סעיף סעיף. אם יש לך איזשהו משהו שלא נראה לך בסעיפים האלה, שחתמו עליהם מאות של לקוחות, אוקיי? נשב ביחד, אני אסביר לך בדיוק אחד לאחד. מבטיח לך, לא תרצה להתקדם קדימה, ותחשוב עדיין שיש איזושהי בעיה, לא נתקדם קדימה. אבל אני לפחות פה, אני רוצה לעזור לך כאן, שאני נמצא פה. כי בשאלות החוק אני לא יודע לעשות את זה. וכל עוד הבן אדם לא מסכים, זאת אומרת שמשהו שם לא יתנהל כמו שצריך. אני מחריג רגע את מה שאת אומרת, כי יש אנשים שהם unclosable, אי אפשר לסגור אותם, לא משנה מה, אוקיי? עניין של טיימינג, עניין של כמה מחשבה, עניין של הרבה מאוד פרמטרים וגורמים. לא הכל תלוי רק בי, אוקיי? הרוב תלוי בדרך שבה אני מעביר את המסר, אבל לא הכל תלוי רק בי. אבל אם אני מבין שיש לי פה פרטנר, וזה מישהו שאני מרגיש ממנו שכן הוא בעניין, וכן הוא רוצה, וכן הוא מתקדם, וכן הוא מתחיל לקבוע איתי לוחות זמנים מסוימים, הוא מדבר איתי בשפת התקדמות, אז אם אני אראה שכל האפשרויות שלי שעומדות לפניי, ואמרתי לו בוא נשב, בוא נדבר, בוא נעשה, בוא נקרא, בוא נעבור סעיף סעיף, בוא נזה, והוא בסוף לא משתף איתי שם פעולה, לפעמים אני אבחר להרפות. להגיד לו, תשמע, בוא נקבע לנו בעוד יומיים, פגישה נוספת, אני אגיע אליכם, שולח לך בינתיים את הדוגמה של המסמכים עצמם, תקראו אותם, עוד יומיים קבענו, יהיה להם כן יש שינוי שאתה מעדכן אותי. אני משריין איתו כבר פגישה שנייה. הבנתי. ואיך הטיפול בעצם אחר כך? נניח ולא קבענו פגישה שנייה. פולו-אפ? שוב, אם אני לא קבעתי איתו פגישה שנייה, אז זה פדיחה שלי. כשאני יוצא מפרזנטציה, אני צריך לדאוג שהפולו-אפ יהיה כבר מתואם. שתהיה לי פגישה שנייה. אוקיי. אני יצאתי מפגישה, שהלקוח אמר לי, תשמע, אני צריך לחשוב על זה. טיפלתי בכל ההתנגדויות האפשריות, שנינו יודעים שאין התנגדות, אני רוצה לחשוב על זה, יש מתוך זה התנגדויות נסתרות. ולא משנה מה עשיתי ולא משנה מה טיפלתי, תן לי עוד יומיים, תן לי עוד 3, אני רוצה עוד לבדוק, אני רוצה עוד לנסות, אני רוצה עוד לעשות, כל המכלול הזה, והפכתי עולמות כדי לטפל בו, לא צלח. אני אומר לו, תקשיב, אתה יודע מה, בוא אני איתך, קח לך את היומיים האלה, בוא נקבע לנו ליום שלישי הקרוב, נשב ביחד אני ואתה, אחרי שעברת את היומיים האלה, אם יש שינוי תעדכן אותי, איך אתה ב9, 9:30, מה נוח לך? פה מאוד חשוב האסרטיביות שלי, אוקיי? להגיד לו, שמה, אין בעיה, בוא. אני רוצה לקבוע. כמובן שאני לא עושה את זה בצורה כזאת, אני יותר אומר לו, תגידי, ונניח עברו היומיים 3 האלה, לדעתך אנחנו מתקדם קדימה או לא? לפעמים ביומיים 3 האלה אף אחד לא קיבל החלטה מהקונים שנמצאים אצלי כרגע במשא ומתן, והם אמרו לי כן, ולא אמרו לי כן, ולא סגרתי איתם את העסקה, אין לי בעיה להתקדם איתך קדימה. מעולה, אז בוא נקבע לנו פגישה ליום רביעי הקרוב. אם יש איזשהו שינוי מהצד שלך ואתה רואה שהם מתקדמים איתך, תגיד לי לא להגיע, אני לא אגיע. אבל אם אתה רואה שכן, כמו שאמרת, נתקדם קדימה, נתקדם קדימה. הבנתי. לדבר איתם תוך כדי בקצור. תמיד להוביל את זה לסגירה, להיות מכוונת סגירה. אף פעם לא להגיד, טוב, אני משאירה את זה רק ליד הגורל, או אני אהיה איתך בקשר בטלפון. לא. תמיד להיות מכוונת סגירה. כל הזמן. זאת אומרת, אם לא סגרתי עכשיו את הפגישה שהייתי בה, לכוון תמיד... לפגישה נוספת.
עוד פעם. כבר בפגישה, כן. סבבה, הבנתי. כמה זמן אתה צריך? 3 ימים. תגיד לי 3 ימים, אחרי 3 ימים האלה, לדעתך, עברו 3 ימים האלה שום דבר לא קרה. אנחנו מתקדמים קדימה, אני ואתה? כן. מעולה. בוא נקבע לנו פגישה ל4 ימים קדימה, לא 3. ככה 4. בסדר? בדיוק. בוא נקבע לנו ל4 ימים. עכשיו, אם אתה רואה שיש איזה שינוי מהצד שלך, שפתאום בא איזה קונה עם מזוודה של כסף, שם לך את המזוודה של כסף על השולחן, על הכיפק לא נתקדם. אבל אם אני רואה שלא התקנת אותי, ולא אמרת לי שום דבר, אני מגיע לפה כמו שקבענו. יום רביעי בשעה 10:30 בבוקר. הפעם אני מביאה גם עוגה. את הקפה מהבית. לגמרי. הבנתי בגדול. יש לך כמה טיפים לתת לסוכנים חדשים? כן. טיפ הראשון זה כל הזמן להשתפר. כל הזמן להשתפר. הטיפ השני זה מה שאתם לומדים בתיאוריה, ואת לומדת הרבה בתיאוריה, להוציא אותה החוצה לשטח, לפועל. אם רק נשארת עם התיאוריה בקופסה, היא לא שווה כלום. בסדר? תיאוריה בלי להוציא אותה לפועל, זה ידע מבוזבז פשוט. אין לו שום ערך למשהו שאני יודע אותו ואני לא עושה אותו. אוקיי? מאוד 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 חשוב לא להיבהל. ולא להתייאש. להמשיך. לא להתייאש זה ברור שזה תנאי סף. תנאי סף זה לא להתייאש. אין לך אופציה אחרת. זה לא כזה ברור. מה? יש הרבה שמתייאשים. כל הקטע זה להמשיך לפעול ולפעול ולפעול. גם לא רואים תוצאות. להמשיך לפעול. תראי, אני אגיד לך משהו. תחשבי שיש לך פה מקלדת. אוקיי? עכשיו יש לך קובץ וורד מול המסך שלך ואת צריכה להקליד. אם תחצי רק על הספייס, לא יקרה שום דבר. נכון. אבל את מתמידה, את לא מתייאשת. את כל הזמן לוחצת על הספייס ולא מתייאשת. מצפה שעכשיו יכתבו המילים. אבל את עושה, מתמידה, את סופר מתמידה. אם תראי תוצאה, פתאום המילים שאת רוצה לכתוב, לא, נכון? זאת אומרת, את צריכה לשנות משהו. נכון? מה את צריכה לשנות? להפסיק ללחוץ על הספייס, להתחיל להקליד אות. ורק בזמן הנכון ללחוץ על הספייס. עכשיו, אם תמשיכי כל הזמן לעשות את אותה טעות, לא תפיקי מזה לא תפיקי מקסימום מהפעולות שתעשי. נכון. זאת אומרת, מבחינתי התוצאות הן המגדלור שלי. התוצאות נותנות לי אפשרות להבין האם אני על הדרך או לא על הדרך. אם אין תוצאות, אני ב-180 מעלות מהמגדלור, אני צריך לשנות כיוון, צריך לחזור חזרה למסלול. איך אני משנה כיוון? אני מתחיל לשנות את מה שאני מבצע, אוקיי? אבל אם אני אמשיך ללכת נגד הכיוון, ואני לא רואה את המגדלור מול העיניים, אני יודע שאני לא בדרך לחוף, אני בדרך חזרה לים. נכון. אוקיי? זאת אומרת, תמיד הפוקוס שלי צריך להיות על להשתפר. זה הפוקוס היחידי. יש משפט שאומר, work harder on yourself than you work on your job. אוקיי? תעבוד יותר על עצמך, מה שאתה עובד אפילו בעבודה שלך. כל פעם שאת יוצאת מאיזושהי פגישה, או מאיזושהי שיחת טלפון, והדברים לא קרו כמו שאת רוצה, case study ישר, מה לא עשיתי בסדר? האם יכולתי לעשות איזשהו משהו אחר? האם פעלתי בדרך הזאת? האם הייתי אומרת את זה ואת זה? האם הייתי צריכה לעשות את זה ואת זה? הדבר הזה יהפוך אותך להיות הרבה יותר טובה, אוקיי? לתרגל, לעשות, להשקיע בלצאת לשטח ולהתאבד על השטח, גם אם את חושבת שאת לא מוכנה כרגע. מכל סיבה שהיא, אני לא מספיק מכירה את החומר, לא מספיק מכירה את המחירות, לא מספיק... הפידבק שתקבלי מהשטח הוא הרבה יותר טוב. קחי נניח אותך היום. בתחילת הדרך שלך, שהתחלת להוציא שיחות, אוקיי? מהרגע שבה התחלת להוציא שיחות, ועד היום, יש שיפור? ברור. איך זה יכול להיות? כי כל פעם השתפרתי, כל פעם הבנתי, שאלתי איך צריך לעשות, מה צריך לעשות, איך נכון להגיד, מה יותר נשמע טוב באוזן. בדיוק. וזה הבדל. בדיוק. אם תעבדי על אותה מתודה, שתצאי לפרזנטציות, הפרזנטציה הראשונה שלך, תהליך מחירה הראשון שלך מול אותו מוכר, יהיה כנראה פחות טוב, אוקיי? אבל התהליך מחירה השני שלך יהיה בטוח יותר טוב מהתהליך הראשון. נכון. וכן הלאה. התהליך השלישי יותר טוב מהשני. הרביעי. אני אשאל את עצמי, מה עשיתי לא בסדר, ואני ארצה להשתפר. בדיוק. אם תדעי את ללכת לשטח, ואת לעשות את הפעולות האלה, ואת להשקיע את הזמן, ואת המשאבים שלך, ללמוד ולהיחרך בשטח, שמה היכולת שלך להשתפר היא הרבה יותר גבוהה. כשאת מעמידה את עצמך במצב שבו אין לך מוצא אחר חוץ מלעשות, זה המצב שבו את פורחת. פה את פתאום מגלה על עצמך דברים שלא גילית על עצמך מעולם. נכון. וזה דבר מדהים. זה קורה בפרזנטציות בעיקר. בדיוק. אני חושבת לעצמי רגע,
האם אני מוכנה, אם אני לא מוכנה, ואז אני מגיעה לשם ודברים אחרים יוצאים החוצה, ווואו, אני בעצמי לא ידעתי שזה קיים בכלל. וככה זה. תראי, בסוף אנחנו חייבים לתת לעצמנו קרדיט ולסמוך על עצמנו שאנחנו נדע להסתגל לסיטואציות, כי אנחנו בני אדם, בני אדם יש להם יכולת הסתגלות מאוד גבוהה. חייב לעשות את הפעולה בשביל זה. חד משמעית. הפחד הוא לא מוטיבטור, וברוב המקרים הפחד מונע ממך לעשות את הפעולה. אז גם אם את מקבלת איזושהי התנגדות, תמיד תביני, טוב, בוא שנייה רגע דקה נירגע, לפחות ככה אני מגיב, בוא שנייה רגע דקה נוריד רגע את הטונים, בוא ניתן ללקוח להוציא את כל מה שיש לו, וזה בסדר שהוא יוציא, ומשם אני לאט לאט הוביל את הלקוח שלי, בלי להטיף לו ובלי לשים לו עכשיו שוט על הראש ולהגיד לו אתה פחות טוב ממני ואני יותר טוב ממך ואני יותר גדול ואני יותר חזק לא, אני רוצה באמת להבהיר לו, מתוך מקום טהור ואמיתי, עד כמה הערך שלי הוא גבוה בתהליך המחירה, שהוא תהליך מאוד חשוב עבורו. עכשיו אם אני אפחד לעשות את הדבר הזה, או אפחד, עזבי את זה רגע, אני שם רגע בצד הזה שהוא ירגיש את זה. אני אף פעם לא אהיה טוב בזה. זה יותר חמור. שירגיש את זה, כי הוא ירגיש את זה בפעם, פעמיים, 3, 4 הראשונות. אבל היותר חמור מזה זה שאני לא הופך להיות טוב יותר בלעשות את זה. אוקיי? אני לא מקבל פידבקים בחזרה אם אני עושה משהו נכון או לא נכון. כי הפידבקים האלה הם מאוד חשובים, הפידבקים מהשוק שאת תקבלי. וואלה, תשמעי, וואלה, יפה, שמעתי פה כמה דברים מעניינים, וואלה, תשמעי, היית באמת אינפורמטיבית מאוד, ועזרתי מאוד להבין כמה דברים. אלה פידבקים שבונים אותנו כאנשי מחירות, לשמוע את הדבר הזה. ולא חזרתי הביתה, וואלה, פחדתי לצאת לפרזנטציה, פחדתי לעשות את הדברים לבד, הייתי חייב להסתמך על מישהו, הייתי חייב לעשות את זה עם מישהו, כי אני לא זה. שם אני לא בונה את עצמי, שם אני התלמיד, כמה אני יכול להישאר התלמיד? לא, אי אפשר לצמוח ככה. בדיוק. זה חלק היפה. בדיוק. אז שם את צריכה באמת להשקיע את המאמצים שלך. אז לצאת לשטח, לשפשף את עצמך, ממש, להיחרך, תני לשטח לעשות את העבודה שלו. בקיצור, לשמוע קצת פרזנטציות ביוטיוב, ואז לצאת לשטח. כן, מספיק אם לשמוע פרזנטציות. נראה לי שמעת מספיק פרזנטציות. עכשיו זה פשוט לצאת לשטח. יש לך את כל המתודה של איך להעביר את התהליך. תתרכזי ליצור מחנה. יש אנשים שאני מכיר אותם באופן אישי, שהקלף המנצח שלהם, זה היכולת שלהם להתחבב עם אנשים אחרים. זה חשוב גם. כן. יש אנשים כאלה שזה הטבע שלהם, אוקיי? יש לך טיפים למקרב טוב עם כל בן אדם? אני חושב שפשוט תבואי לפגישה כדי ליהנות. זאת אומרת, בראש ובראשונה, תבואי מתוך מקום, אני באה ליהנות, אני באה להכיר עוד אנשים, אני באה ליהנות. הדברים האלה כבר יראו, הם הרגישו את האנרגיה הזאת. כשאני נכנס למישהו הביתה ואני אומר לעצמי, תשמע, יאללה, אני בא להכיר עוד אנשים חדשים, בא ליהנות, עזוב אותי רגע, יחתום, לא יחתום, זה לא מעניין אותי. אני מכניס לעצמי את זה לראש, ואז אני מרשה לעצמי להשתמש בהומור, אני מרשה לעצמי להשתמש בפתיחות, אני מרשה לעצמי לשתף תוכן מעולם הפנימי שלי החוצה, בגבול המסגרת ההגיונית. לשחרר את החתימה, זה מה שאתה אומר. כן, זאת אומרת... זה לא המטרה העיקרית. חד משמעית. זה כמו שבן אדם מקים עסק בשביל כסף. זה מטומטם לחשוב ככה. המטרה זה לא כסף. בדיוק. מה המטרה? כל אחד במטרה שלו. אוקיי, מה המטרה שלך שהקמת את העסק? וואו, ללמוד קודם כל, להתפתח ברמה האישית, לשים את עצמי במצבים של אין ברירה, אני חייבת לעשות, עם הגב ולהכיר מה שנקרא. ויש הרבה דברים, אבל זה חלק מהדברים, לא רק כסף. תראי, כסף הוא אף פעם לא מטרה, כי כסף הוא תוצר לוואי. זה כמה ערך אתה נותן. חד משמעית, חד משמעית. מה אני הולך לתרום לאנושות? איזה מין דבר אני הולך לתת למישהו אחר שבתמורה לדבר הזה אני אתוגמל? נכון. אוקיי? זאת אומרת, במילים אחרות, אני אהיה מתוגמל בגין ערך שאני אתן למישהו אחר. אם הוא לא יקבל ממני ערך, אני לא רוצה. עכשיו, כדי להיות בעל ערך, אני חייב להיות עם ארגז כלים מסוים. צריך להיות ברמה מסוימת, אוקיי? אדם שיש לו ערך רק לקום בבוקר, נניח, ולהדליק את הממטרות, יתוגמל בהתאם. אדם שיש לו ערך להציל חיים, יתוגמל בהתאם. זאת אומרת, כל אחד יתוגמל בהתאם. בדיוק. חד משמעית, אוקיי? התפקיד שלי זה להפוך את עצמי להיות אדם שהוא בעל ערך. במקרה שלך, התפקיד שלך זה להפוך את עצמך להיות אדם שהוא מומחה בכל מה שקשור לנושא של תהליכי מחירה מול בעלי נכסים. כשבעל הנכס ידע, וואלה, היא יודעת למצוא לי פתרונות.
וואלה, היא יכולה לעזור לי, היא הרגיעה אותי, היא עזרה לי להבין את התמונה, היא עזרה לי לנהל את המשא ומתן, היא עזרה לי לשווק את הבית, היא עזרה לי בכל התהליך עצמו, לסגור את העסקה, ללוות אותי, היא פתרה לי הרבה מאוד דילמות שהיו לי באמצע, כי היו לו תשובות לשאלות. לתת להם ערך. בדיוק. לעזור להם. בדיוק. לא לחשוב על הכסף בכלל. חד משמעית. עכשיו, את המסר הזה אני צריך להעביר בתהליך המכירה. זאת אומרת, אדם צריך לרצות שאני לחתום לי על בלעדיות, בתנאי שהוא מבין שהערך שלי הוא גבוה. נכון. הוא יבין אם אני אדע להעביר אותו את המסלול הזה. והרבה אנשים נכנסים לתחום הזה במחשבה של תיווך זה מלא כסף. ונושרים גם אחרי זמן מסוים. קודם כל... הכסף לא מגיע ישר. תראי. וזה חשוב להבין שבעצם יש כאן ערך שצריך לתת, ורק אז מתוגמלים בחזרה. בוא נתחיל מתחילת המשפט שלך. א', תיווך זה מלא כסף. אי אפשר להתווכח עם זה. יש פה סוכנים שמקבלים גם משכורות של 80,000 שקל בכל חודש. זה לא בדיוק משכורות, הם מקבלים ממני צ'קים של 80,000 שקל. יש פה סוכנים שעשו בשנה 1,000,000 שקל. זה הרבה כסף. עכשיו, נשאלת פה שאלה מאוד פשוטה. אלו שבאו רק בשביל הכסף. קרוב לוודאי שמה יהיה איתם? שהם לא יישארו. בדיוק. למה? כי הם לא פה מהסיבות הנכונות. נכון. זה לא הסיבה הנכונה. סביר להניח שהם גם לא קיבלו כסף. כי אתה לא יכול להתרכז בכסף. אתה לא יכול להיות אדם מצליח שמתרכז רק בכסף. אתה לא יכול להיות אדם מצליח שמתרכז רק בעצמו. כי לבוא ולהגיד כסף, זה להגיד, אני רוצה רק אני להיות מתוגמל. זה לא עובד ככה. נכון. אי אפשר להגיד, תשמע, אני הולך לעבוד כדי שאני אהיה תוגמל. לא. יש ימים שבהם אני עובד ואני לא רואה פרוטה מכל יום כזה, נכון? האם אני עושה את זה כי אני רוצה להיות מתוגמל פה, כאן ועכשיו? לא. אני עושה את זה כי אני רואה את השליחות שלך. בדיוק, את מה אני רוצה לעשות, אוקיי? לאן אני רוצה להגיע. וזה באמת הראייה שלך גם צריכה להיות ככה. בדיוק, ככה היא צריכה להיות. אני בונה, יש משפט שוויל סמית אמר, אתה לא קם בבוקר ובונה חומה. זה לא עובד ככה. אתה קם כל בוקר ומניח עוד לבנה, ועוד לבנה, ועוד לבנה, ועוד לבנה. במוקדם או במאוחר, מה יקרה? תהיה חומה. תהיה לך חומה. אתה לא קם בבוקר ואומר, בום, חומה. זה לא עובד ככה, אוקיי? בגלל זה יש הרבה אנשים שבאים לתחום הזה ואומרים, טוב, אני מחר בבוקר רוצה להרוויח 80,000 שקל בכל חודש. זה לא עובד ככה. תתחיל לאט לאט. מלהיות טוב יותר כל יום. להשתפר. מלהשתפר, בדיוק, להשתפר כל יום. ללמוד מהטעויות של עצמך. חד משמעית. יש עוד מלא דברים. לגמרי. וזה עסק, בונים אותו לאט לאט. במוקדם או מאוחר תהיה לך חומה. שאלה באיזה גובה. איזה גובה שתחליטי. נכון. כל שאלה של כמה לבנים תשימי כל יום. ואם לא תעצרי את הלבנים, אז היא גם תקרה מהר יחסית. כן? זה הדרך להצליח בחיים. חד משמעית. זהו, יש עוד שאלות? לי אין שאלות. אין לך שאלות עוד? לא, זהו. יאללה. חבר'ה, תודה רבה שהייתם פה, צפיתם בזה. מקווה שקיבלתם הרבה מאוד ערך. תודה ליאל. תודה, יאל. אוהבים אותך. תודה. אחת המקצועניות אצלנו. בהצלחה.